אני מוכרת בזאת. אז קרן לא יודעת, אבל ביטוח לאומי שלחו תשובה. וואו, באמת? כן, באמת. לאן שלחת? ליוסף כץ, אליה הביתה, אבל אני הייתי שם עוד לפניה. אז קרן דולין, שלום רב. רצינו להודות לך על מכתבך ועל ההצעה הנחמדה. כבר בעבר שקלנו הצבת פסל בחזית מבנה הביטוח הלאומי ביצחק שדה בתל אביב, וכעת, עם קבלת מכתבך המנומס וההצעה המחמיאה, החלטנו לשקול שוב ולדון בבקשה. בתום סבב פגישות הראין אף הוזמנת, ולא הגעת, החלטנו כי הכי טבעי ונכון יהיה להעמיד ברחבה את כסלו של שר האוצר, מר כחלון. כאות הערכה על פועלו, עבודתו המסורה והאכפתיות שלו לכל הנוגע אל האנשים הלא ידועים בשפתך. כאמור, אנו משתדלים להעניק את השירות המסור, סבסוד לימודים ועזרה ככל שנוכל, לך ולמשפחתך, ואנו מקווים שתקבלי את הצעתנו להעביר אלינו פסל בגודל 8 מטרים של שר האוצר מר כחלון. אין באפשרותנו לממן את החומרים הנדרשים, או העזרה, אבל יש לנו מישהו שיכול להביא טנדר ולאסוף את הפסל, כשזה יהיה מוכן. כמובן שמתחת לפסל תהיה תגית שמך. נשמח אם תוכלי להעביר את הפסל בחצי השנה הקרובה על מנת שנוכל לעשות השקה וגזירת הסרט בנוכחות השר, טרום נסיעתו לפגישות כלכליות בוועידה באירופה. לברכה, שמרית אל אלוף הראל, סמך ראש מחלקת פניות הציבור, הביטוח הלאומי, העתקים, צלילית מנבת, עיריית תל אביב, מחלקת אומנות ותרבות.